רוצה לשאול אותך שאלה אחת. אוקיי. נו, תשאל. כן. תשאל. כן. שאל. אם היית יכולה לשנות משהו אחד בגוף שלך, מה הוא היה? אני צריכה לבחור אחד? יש לי רשימה. שיער. כנראה ששיער. גובה. דבר ראשון, הייתי מוסיפה לעצמי כמה סנטימטרים. הייתי משנה את האחוריים. הבנת אותי? אחד. לרדת קצת במשקל. גובה גם נחשב? אז הייתי רוצה להיות קצת יותר גבוהה. למה דווקא לנשים? לא יודעת. תמיד שנאתי אותה מאז שהייתי ילדה קטנה. וואו. החזה שלי. כן. את האוזניים. לפעמים זה מבצבץ ככה מתוך השיער, מרגיז. את הגובה שלי. אתה רוצה להיות יותר גבוהה? את המצח שלי, דפנטלי. נראה לי את השיער. בטן, מבנה גוף, השומנים במחרת. נט את הבטן. הבטן לא כמו שהייתה בעבר. יש לי משהו שנקרא דדי. אני רוצה כנפיים של פרפר. אני רוצה להיות נסיכה. אני רוצה להיות נסיכה! הייתי רוצה לדעת לקשף מים. אפשר להוציא את זה, לא יודעת, לקשף מים אפשר שזה יגן עליך. אם היית יכולה לשנות משהו אחד בגוף שלך, מה הוא היה? שום דבר. כלום. כמו שאני, מתאים לי הכל.